פרק ב' איכה יעיר באפו אדוני את בציון, השליך משמיים ארץ תפארת ישראל, ולא זכר אדום רגליו ויום אפו. בילה אדוני ולא חמל את כל נאות יעקב, הרס בעברתו מבצרי בת יהודה, הגיע לארץ, חילל ממלכה ושריה. גדע בוחור יאף כל קרן ישראל. השיב אחור ימינו מפני אויב, ויבער ביעקב כאש ללהבה אכלה סביב. דרך קשתו כאויב, ניצב ימינו כצר, ויהרו כל מחמדי עין, באוהל בציון שפך כאש חמתו. היה אדוני כאויב, בילה ישראל, בילה כל ארמנותיה, שיחת מבצריו. וירב בבת יהודה תענייה וענייה, ויחמוס כגן סוכו, שיחת מועדו, שיקח אדוני בציון מועד ושבת. וינעץ בזעם אפו מלך וכהן, זנח אדוני מזבחו, ניער מקדשו, הסגיר ביד אויב חומות ארמנותיה. כל נתנו בבית אדוני כיום מועד, חשב אדוני להשחית חומת בציון, נטע קו לו השיב ידו מבליה, ויאבל חיל וחומה יחדיו ומללו. טבעו בארץ שעריה, איבד ושיבר בריחיה, מלכה ושריה בגויים, אין תורה גם נביאיה לא מצאו חזון מאדוני. ישבו לארץ ידמו זקני בציון, העלו עפר על ראשם, חגרו שקים, הורידו לארץ ראשן בתולות ירושלים. כלו בדמעות עיני, חומרמרו מעי, נשפך לארץ כבדי על שבר בת עמי. בעטף עולל ויונק ברחובות קריה, לאמותם יאמרו, איה דגן ויין, בהתעטפם כחלל ברחובות עיר, והשתפך נפשם אל חק אמותם. מה עידך מה דמלך בת ירושלים, מה אשבלך ונחמך בתולת בת ציון, כי גדול קיים שברך מירפא לך. נביאייך חזו לך, שב ותפל ולא גילו על עוונך, להשיב שבותך ויחזו לך מסעות שב ומדוחים. ספקו עלייך כפיים כל עוברי דרך, שרקו ויניעו ראשם על בת ירושלים. הזאת העיר שיומרו כלילת יופי, מסוס לכל הארץ. פצו עלייך פיהם כל אויבייך, שרקו ויחרקו שן, אמרו בלענו. אך זה היום שקיווינו, מצאנו, ראינו. עשה אדוני אשר זמם, ביצע אמרתו אשר ציווה ממקדם. הרס ולא חמל, וישמח עלייך אויב, הרים קרן לצרייך.
צעק ליבם אל אדוני, חומת בציון הורידי חנה על דמעה יומם ולילה. אל תתני פוגעת לך, אל תדום בת עינך, קומי רוני ולילה לראש האשמורות, שפחי חמיים ליבך, נוכח בני אדוני, שאי אליו כפייך על נפש עולליך, העטופים ברעב בראש כל חוצות. ראה אדוני והביט למי עוללת קום, אם תאכלנה נשים פרים עוללי טיפוחים, אם יהרג במקדש אדוני כהן ונביא, שכבו לארץ חוצות נער וזקן, בתולותי ובחורי נפלו וחרב, הרקת ביום הפך, טבחת לא חמלת, תקרח יום מועד מגורי מסביב, ולא היה ביום אף אדוני פליט ושריד, אשר טיפחתי וריביתי אויבי חילם.